Junior. יש לי את הפאב, אבל אני לא ממש מצליחה להציג את הבוגי. כדור הדיסקו במקום. הכל מוכן לקראת תחרות אהב הבוגי. זה נראה מעולה, גורים. אני בטוחה שאורחת הכבוד שלנו תאהב את זה. כן, לא יכול לחכות לראות את ליברטי על מסך הבוגי הגדול. וואלה, המקום הכי מושלם לצפייה. פרנסואה, ריחבת רחוק בשביל זווית ראייה רחבה? אוי אוי, בהצלחה, בן דוד. תזרום עם הקצב שלך, מודק. אולי אין לי את הרגליים המהירות ביותר בשביל לנצח, אבל אני כאן רק בשביל הריגושים. מישהו אמר משהו על ריגושים? מה איתכם, מפרץ הרפתקאות? ליברטי! היי! ליברטי! אנחנו כל כך שמחים שהצלחת להגיע. את צוחקת? אין מצב שהייתי מפספסת. התכוננתי לתחרות כל השבוע. קבלי את זה! תקוד את הבוגי! אהבתי את המהלך. וואו! זה היה אלתור מאוד מרשים עכשיו. היי, ליברטי! טוב לראות אותך. די! את גם התחרה בתחרות היום? שמעתי שאת רקדנית אהב אהב בוגי הכי טובה. או, אני פשוט אוהבת לרקוד ולהעביר את הזמן. זאת המטרה של אהב אהב בוגי בסופו של דבר. אנחנו עומדים להתחיל. סיבוב ראשון, מתמודדים למשטחי הריקוד. נרקוד את הבוגי. השחקן מכריע בנקודות בסוף הסיבוב, עולה ישר לחצי הגמר. אני רוצה לנסות את הצעד של ליברטי. מצטער מאוד, מרשל. אני חושב שאני צריך עיניים בזנב. כן! וואו, הצעדים של סקאי כל כך מגניבים. איפה הפופקורן המתוק שלי? בראבו, סקאי! זה היה פשוט מדהים לגמרי! עכשיו, לסיבוב הבא שלנו! תחזיקו חזק מאוד, חברים. זה קורה! זה עכשיו או לעולם לא? חברים, אין פרנסואה גבוה מדי, אין גור קטן מדי. יחידת החילוץ, אין המגדל! ריידר זקוק לנו! וואו, מרשל, תפסתי אותך. תיזהר! סליחה, נראה לי שאני קצת מעופף היום. חילוץ מוכנה לפעולה, ריידר אדוני! תודה שמיהרתם, גורים. הכדור הפורח של פרנסואה יצא משליטה. ורק אנחנו יכולים להציל אותו. אנחנו צריכים גם לתקן את הנזק שהוא גרם בתחרות. אז למשימה הזו אני צריך את סקאי. תשתמשי במסוק שלך כדי לחפש את פרנסואה מהאוויר. בוא נמריא לשמיים! וליברטי. תשתמשי בקטנוע שלך כדי לחפש על הקרקע. אני מוכנה לרכיבה! מעולה. רבל ורוקי, אני צריך ששניכם תעזרו להרים את המסך הגדול ותגרמו לו לעבוד. רבל מגיע להגיע. ירוק אומר זוז. מעולה. יחידת החילוץ, קדימה לזוז.
go, go, go.